מה קורה יוטיוב? מה שלומכם? אז השבוע יצא לי להתקין נעילה אחורית, נעילה חשמלית. עוד לא יצא לי לנסות אותה ולבדוק אותה, חוץ מעל הליפט כמובן. חשבתי לעשות סיבוב ולנסות אותה, וזה כמה מכשולים שאני מכיר פה ליד פלמחים. אז אני בדרך לשם. חשבתי לעשות גם איזה סרטון על הדרך, סרטון השוואה של איך זה נראה עם טרקשן קונטרול. אני עד עכשיו הייתי עם טרקשן קונטרול ולא היו לי נעילות. חשבתי לעשות סרטון השוואה בין טרקשן קונטרול לנעילה אחורית עם טרקשן קונטרול מקדימה כמובן. אפשר לנסות גם סתם בשביל הספורט ובשביל הסרטון, אני אעשה את זה גם, להראות איך הרכב מתקשה או לא מטפס בלי טרקשן קונטרול בכלל, ואז להוסיף נעילה אחורית בלי טרקשן מקדימה, ואז להוסיף את הטרקשן מקדימה עם הנעילה האחורית. נעשה את ההשוואה הזאת, מעניין איך זה ייראה מבחוץ ואיך זה ירגיש כאן במושב הנהג. אז בואו איתי, אני בדרך, כמה דקות מגיעים. Down in the car, one time give it all, bust it open hard, let me see you drop. Get down in the car, one time give it all, bust it open hard, let me see you drop. I fucked up this Russell, yeah we hustle, but the oh my טוב, אז הגענו לשטח. אני אתחיל להוריד אוויר, אני אוריד בין 10 ל-12 כזה. מי שלא מכיר, הדברים האלה, אלה מורידי אוויר אוטומטיים. ממליץ בחום למי שמטייל הרבה בשטח, זה אחלה דבר. מכוונים אותם ל-PSI קבוע, ללחץ אוויר קבוע. פשוט מבריגים אותם על הוונטילים, ברגע שזה מפסיק הוא מגיע ללחץ אוויר שכיוונתם. זהו, פשוט, בואו נתחיל. טוב, אז הנה המורידים האוטומטיים. מה שעושים זה בעצם פשוט מכוונים אותם. אני יכול לעשות סרטון אם תרצו על איך מכוונים אותם, אני אראה לכם. אם מעניין אתכם, תכתבו לי בתגובות, אני אעשה סרטון על איך מכוונים את זה ואני אוסיף גם לינק. טוב, אז נראה שזה הפסיק, כבר לא שומע אוויר יוצא. לקח 4 דקות, בזמן הזה עשיתי כמה דברים. עכשיו אני משחרר את זה וזהו. אז הורדנו אוויר ואנחנו בדרך לאמבטיה. יש שם כמה מכשולים, אני נבחר אחד ונראה איך האוטו מתנהג בשלושת המצבים, בלי טרקשן, עם טרקשן ועם נעילה אחורית. כבר מגיעים. טוב, זה בעצם נקרא אמבטיה, לפי מה שאני יודע. יש פה כמה עליות כמו שאתם רואים, מהשמאל עד הימין. אנחנו נראה לי שנבחר אחת משתי אלה. אז יש פה את העלייה הזו, ובגלל שאני לבד אני לא אעשה משהו שהוא סכן אותי או את הרכב, אין לי מכוון אז אני לא יכול להשתולל. אבל זאת עלייה שנראה לי שיש בה גם הצלבות, קצת חוסר אחיזה בהתחלה. בואו נרד לראות אותה. טוב, זאת העלייה. פה נראה שיש קצת חוסר אחיזה, אולי הגלגלים החליקו. כאן בעצם יש איזושהי, לא כל כך הצלבה, אבל יש פה איזו מדרגה. אני חושב שפה אני רואה שיש קצת החלקות, שאתם רואים, בגלל השיפוע. יש פה חוסר אחיזה גם. אז בואו ננסה, נראה איך זה נראה. אנחנו ננסה בהתחלה ללא טרקשן, סתם כדי לראות ולהרגיש. אז איך מכבים את הטרקשן בגרנד ויטר 2011? אנחנו משלבים ל-4H, לוק, 4H נעול, דיפרנציאל אמצעי נעול.
ולוחצים כאן בעצם 7 או 10 שניות עד שתראו את זה נדלק, את ה-ESP אוף נדלק. עכשיו הטרקשן קבוי, אנחנו בעצם יכולים להעביר ללואו, לשלב לואו, וגם בלואו הטרקשן לא יעבוד. בואו נראה את זה. לא מתקדם. בעצם מה שקורה, גלגל שמאלי נדמה לי, קדמי, ואחורי ימיני, אני חושב שהם מפרפרים, והטרקשן לא עוצר אותם ומעביר את הכוח לגלגלים האחרים, אז אנחנו עומדים במקום. מה שנעשה עכשיו, נפעיל נעילה אחורית, שהטרקשן עדיין קבוי. בואו נראה. מתקדם לאט, מתקדם לאט, אני עוד שנייה מגיע לאותה נקודה שהרכב נעמד בלי טרקשן, ואני מתקדם, מצליח להתקדם, אבל בגלל שאני כאילו רק הנעה אחורית, אז כל האוטו משחק לי, ואני כנראה גם לא אצליח לעלות. אני אפעיל טרקשן מכאן, אני ארד אחורה, ואני מבטל נעילה אחורית. אז איך אנחנו מפעילים את הטרקשן בעצם? אנחנו שמים ניוטרל, משלבים לניוטרל בגיר, חוזרים ל-4H, רואים שה-ESP דולק, אני נותן עליו לחיצה, והוא קבע. עכשיו אני אשלב ל-4L לוק, וה-ESP הוא עדיין אוף, אבל הטרקשן עובד. בואו נראה את זה. וכמו שאמרתי, נעילה קבויה, ואני מתקדם על אותו קו. שומע את הטרקשן עובד, וגלגלים מפרפרים, הם נעצרים, ואני מצליח לטפס. קצת לקחתי קרב לא הכי טוב. אני אתקן. רק עם טרקשן, וזהו, אני למעלה. מה שבעצם היה פה, עליתי רק עם טרקשן קונטרול. בעצם ברגע שגלגל אחד מאבד אחיזה, הוא מעביר את הכוח לצד השני, לגלגל השני, ואז בעצם הגלגל השני מתחיל לדחוף. ככה זה עובד על כל 4 הגלגלים. ברגע שגלגל אחד מאבד אחיזה, הטרקשן קונטרול משתמש במערכת ה-ABS, במערכת הברקסים, והוא עוצר את הגלגל שמאבד אחיזה, שמפרפר במקום, ומעביר את הכוח לגלגל הנגדי על אותו סרן. טוב, מה שנעשה עכשיו, נעשה עם נעילה אחורית וטרקשן קונטרול.
אותו דבר. אז הפעלתי נעילה אחורית ואני מתקדם. בואו נראה איך האוטו יתנהג. בפנים פשוט מרגישים, בתוך הרכב פשוט מרגישים שהטרקשן פחות עובד, שהגלגלים האחוריים דוחפים כל הזמן. זהו, אני מטפס לאט לאט והופה. כן, זה היה הרבה פחות דרמה. טוב, אז הייתה בדיקה מעניינת. עשיתי עוד כמה ניסיונות. נעילה מאוד מורגשת, גם במכשולים אחרים. פשוט אין את ההשעיות. עדיין יש השעיות של הטרקשן קונטרול, כי אחרי הכל לא ביטלתי אותו לגמרי, אין לי נעילה קדמית. אז עדיין יש איזו השעיה והרגשה של הטרקשן קונטרול, אבל יש שיפור משמעותי. כמובן לאורך זמן אני אדע להשתמש בה, אני אלמד להשתמש בה ולנצל אותה כמה שאני יכול, כמה שאפשר. זהו, מקווה שנהנתם, שאהבתם. אם כן, שתפו, תעשו לייק, תגיבו לי בתגובות מה אתם חושבים, מה נראה לכם, אני אשמח לשמוע. זהו, תודה רבה, נתראה בסרטון הבא.